חיים קבלה, העמותה להפצת חוכמת הקבלה וערכיה, מחויבת לתמיכה בצורך בתנועה רוחנית שתתמוך בלימוד עצמי של חוכמת הקבלה ובהעצמתו של הלומד, על מנת שישיג את מטרות חייו. שלום לכולם, אנחנו עכשיו בפרשת ותצווה, ואתה תצווה. פרשת תצווה היא המשך, זה בעצם החלק השני של פרשת תרומה. פרשת תרומה למדנו שכל הנושא של פרשת תרומה מדבר על היכולתו של האדם להרים את ההי, תרום ההי, והכוונה היא מהי המודעות, מהם הכלים, מהם הדרכים, איך אדם מאמן את עצמו להיות מסוגל לשלוט בהי של החיים שלו, ההי הכוונה ספירת מלכות, שזה הרצונות שלנו, המאוויים שלנו, הצרכים שלנו, החיים שלנו, הבית שלנו, הפרנסה שלנו, איך אנחנו מרימים את ההי, ועל ידי זה אנחנו שולטים על בעצם כל פן ופן בחיים האישיים היומיומיים שלנו, וזה בעצם כל הסיפור של החיים. איך אדם יכול להיות בורא בחייו ולהבין שהשליטה היא בידיו. בפרשת תרומה, בפשט, מדובר על בניית המשכן. פרשת השבוע הזה, פרשת תצווה, זה ההמשך. כאן אנחנו מדברים על, בעצם הסיפור של הפרשה, מדבר על הבגדים והמעשים של הכהן, הכהן הגדול. מה הקשר בין השניים? הקשר הסיפורי הוא ברור. הנה בניין המשכן. המשכן מופעל על ידי הכהן, וזה הקשר בין המפעל והמפעיל. אין לנו משכן, אין לנו בית מקדש היום, רק וירטואלי. אז מי הכהן הגדול? בעצם לימוד הזוהר מלמד אותנו שהיום, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, ביתו של האדם אצל הבריטי הוא מבצרו, ביתו של האדם לפי הזוהר הוא מקדשו. אז בנינו את המקדש בשבוע שעבר, ועכשיו אנחנו צריכים לקחת את המעמד של להיות הכהן של אותו מקדש. כל אדם הוא הכהן הגדול בביתו. שולחנו של האדם הוא המזבח, והמזבח יש בו ארבע ספירות, ראשי תיבות של מלכות, זרנפין, בינה, חוכמה. ואז כאשר אני ניגש אל השולחן, מתייחס אליו כאל מזבח, שבו דרכו אני מתחבר לאורות העליונים, זוהי כבר מודעות אחרת. זהו כבר סוג אחר, זהו כבר סוג אחר של התייחסות. כל דבר שאני עושה בבית, אני יודע שהמעשים שלנו, של כל אחד מאיתנו בביתו, משפיעים על התדר של כל מה שקורה בבית, אם זה הקירות, אם זה הרצפה, אם זה כל דבר אחר. הזוהר מלמד אותנו, ואתה תצווה בארמית, ואת תפקד, תרגום אונקלוס. תצווה, לפקד, פה אנחנו נכנסים לעניין של תפקידו של אדם ככהן גדול. כל פעולה ופעולה שאנחנו עושים, יש בה את הכוח ליצור זרימה של אנרגיה חיובית אל החיים שלנו. כאשר הציווי פה שאני מפקד מצווה על האור להצטוות, להתחבר אל המעשה שלי. זוהי מודעות של הכהן. זוהי מודעות הכהן הגדול, לקיחת האחריות. לקיחת האחריות על מי שאנחנו, מה שאנחנו, על איך אנחנו חושבים, מה אנחנו אומרים, איך להיזהר בכל מילה ומילה שאדם אומר. ואומר את זה הזוהר בפירוש, כאשר אדם אומר מילים, כל מילה הופכת להיות למלאך. המלאך הזה מלווה אותי כל חיי, עד הרגעים האחרונים. שאדם עוזב את העולם, הוא עוזב עם צבאות המלאכים שהוא יצר, ברא במשך חייו. איזה מלאכים בראנו במשך החיים? איזה מלאכים בראתי היום? איזה מלאכים אני הולך לברוא היום? כאשר אדם אומר מילים רעות על הזולת, יכול להיות שאמרת מילים רעות על הזולת, אבל המלאכים האלה של אותם מילים רעות הולכות איתך. איתך, לכל מקום שאליו נלך, גם לעולם הבא. והמועקה של המילים הרעות היא לא קלה. איך מסירים אותה? לעומת זה, גם כאשר אדם אומר הזוהר, אומר מילים רעות על עצמו. יש אנשים שמוצאים בצורת השיחה, אני כזה, אני כזה, אני כזה, אני לא בסדר וכן הלאה. אומר הזוהר, יש מלאך שלוקח את המילים האלה וקובע בהם כוח. וזה נשאר גם כן. אם אדם מבין שהוא, יש לו כוח של כהן, אתה תצווה. אתה מצווה או אתה מפקד, אתה מפקיד את הכוחות שמלווים אותך מהיום
עד יתר חייך, וכל הכוחות שהיו בעבר, מי שולט בהם? רק הפעולות, המעשים והמודעות שלנו. איך נכנסים לזה? איך מבטאים את זה? איך מתאמנים להיות מי שמפקד על חיינו? כי האנרגיה הפנימית שאנחנו מפקדים עליה, מקצבים עליה, מחברים אותה, היא זאת שקובעת לנו איך החיים שלנו יראו בהמשך. זאת המודעות, זאת העבודה. איך עושים את זה? קוראים בזוהר, נכנסים לאתר ולומדים את השיעורים. בהצלחה לכולם.